בהרבה הרצאות, ואתם כבר עייפים, אני לא אעריך, יש לכם עוד כמה רבנים חשובים לשמוע הערב, אבל התבקשתי קצת לדבר איתכם, לחבר'ה של שדרות, הגיבורים, שמסתכלים לפגזים בעיניים, אז יש עכשיו תשדורת של פרסומת, תסתכל לעובר הזה שחוזר. סיירת מטכ"ל, סיירת זה, סיירת זה, טייסים וכולי. היום בחורה הגיעה, נהייתה מפקדת טייסת, וככה עלינו. אז אנחנו עוד מעט ננהל את מדינת ישראל דרך הצבא. כולכם תגדלו לתורה, במסירות נפש לעבודה, אתם לומדים תורה, אתם לומדים בישיבה חשובה. הפנדל, שיחיה, צדיק יסוד עולם. ואני רק, כיוון שאני מבוגר כמה שנים, ואני אבל מרגיש שלמרות שאני, למרות שאני נראה בן 30, אני בן 66. זה לא בגלל המקל, המקל זה בגלל מלחמת יום הכיפורים. אז אני קצת, אני רק יכול לספר לכם, כי אני מניח שהמוטיבציה שלכם גדולה, ואתם באים מבתים טובים, ולמדתם, הייתם בתנועות נוער טובות, אז אני לא עומד לחדש לכם שום דבר בדבר הזה. אני אבל כן אספר לכם קצת את המבט שלי, קצת איך אנחנו רואים את הדברים ככה במבט גם היסטורי וגם אמוני. אז קודם כל קוראים לי יעקב כץ, מכנים אותי כצלה, הייתי בצבא 4 שנים, אני הייתי סמך מ"פ בסיירת שקד בשנים תשכ"ט, 1969, אתם כבר אז נולדתם כולכם, ושירתי עד מלחמת יום הכיפורים. במלחמת יום הכיפורים הייתי בכוח שנקרא כוח פצי, כוח של סיירת שקד, של קצינים. תקראו את הספר של רונן ברגמן, כל הספרים על מלחמת יום הכיפורים, זה היה בפיקוד מפקד היחידה בשעבר. כולנו שמנו מפיים ומפיים, כוח של קצינים, שעשינו את כל הפעולות המיוחדות עבור אריק במלחמה הזו, כל פעולות הקומנדו. המלחמה הזו היא מלחמה, היא הייתה ארוכה, בהפתעה, כך שכל מה שעשינו זה היה כל מהמותן, הכל נוצר מעכשיו והרגע, שהמלחמה הזו נחתה על ישראל בהפתעה. זה דבר אחד שאולי אני אספר לכם אחר כך קצת את הסיפור של המלחמה. אני למדתי בכפר הורה, ואני חושב שהחידוש שאני רוצה לחדש לכם פה, זה קצת אספר לכם על, היינו 3 בחורים מישיבת כפר הורה, ראובן שפורן, השם ייקום דמו, שהוא היה הראשון שהתגייס לסיירת שקד, השני זה הייתי אני, שאני אבדל לחיים ארוכים, השלישי היה אלי שגיא פייג, שגם השם ייקום דמו נהרג יום אחרי שאני נפצעתי. היינו 3 מכיתה 1 שבעצם עשינו אז את המהפכה הגדולה של הכיפות הסרוגות ביחידות הטובות בצה"ל, כי אז, עד אז א' לא היו הרבה בחורים עם כיפות סרוגות, וגם המעט שהיו הלכו לנחל, לגדוד 50, וזה היה פחות או יותר המהלך. אני בכלל רוצה שתבינו שההסתכלות על הציבור שלנו במרחב הציבורי והמהלכים שאנחנו עושים כציבור שומרי מצוות, גם בצה"ל או במקומות אחרים, בתעשייה, בפוליטיקה וכדומה, זה הכל צריך לראות את זה כמו שאתם תגיעו לצבא, זה יראו לכם שזה הנשק והוא מתחלק ל3 חלקים, כן? כל דבר תסתכל מהכלל אל הפרטים. והאמת היא שכשמסתכלים על המציאות של הדור היום עם 7 מיליון יהודים, וכשאני הייתי בצבא עם 2.5 מיליון יהודים, אבל כשמדינת ישראל הוקמה לפני 70 שנה עם 600 אלף יהודים, והיום לפני 100 שנה כמות היהודים בארץ ישראל, רחביה עוד לא הוקמה, אתם מכירים את שכונת רחביה, שגרים כל העניים, אבל רחביה אז עדיין עוד לא הייתה אפילו, היא אפילו לא הייתה מאחז, והיו בסך הכל 80 אלף יהודים בכל מדינת ישראל, בערך כמו שיש בשדרות, נתיבות ועוד איזה כפר לידכם, כן? אז זה היה כמות כל היהודים שהייתה בכל מדינת ישראל היום לפני 100 שנה. רחביה אגב עלתה ב-1927 כמו אאוטפוסט, כמו איזה מאחז, שבטח היום היו מורידים אותנו, אבל מי שהיה חכם כמו היום, אז,
קונה היום את כל מה שהוא יכול במאחזים, כי זה יהיה בעוד 70 שנה שווה, כמו ברחביה. זה כל אחד צריך, מבט צריך להיות 70 שנה קדימה, כמו חוני המעגל. אז צריך להסתכל כל הזמן קדימה, קדימה, קדימה. כל פנים, רק להזכירכם, שכשעשה משה מונטיפיורי בסוף המאה ה-19, 1865, 70, 80, בונה את שכונת ימין משה. אתם יודעים שכונת ימין משה כמה עולה מטר מרובע עכשיו? אתם יודעים פחות יותר? ימין משה זה השכונה שם עם הקמח, עם ה... אתם מכירים שם את התחנת קמח, זה שצופה מול ה... מול, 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 מול חומות ירושלים. היום זה בערך שווה בין 80,000 ל-100,000 שקל מטר מרובע. בדולרים, 25,000 דולר, משהו כזה. אבל אז הוא ניסה לשכנע את היהודים שישבו פה בתוך העיר העתיקה, לצאת החוצה. הוא אמר להם, בהתחלה הוא רצה למכור, אף אחד לא רצה לקנות. אז הוא אמר להם, טוב, אז אני אזכיר לכם, אף אחד לא רצה לזכור. אז הוא אמר, אז אני אתן לכם את זה בחינם, אף אחד לא רצה לצאת, כי פחדו. אז היה גם כן פחה טורקי בשם ארדואן, האח של ארדואן, הסבא של ארדואן, והיהודים פחדו לעזוב את השליטה שלו. וגם כשהוא הציע את הבתים בחינם, בסוף הסיכום היה שיהודים יוצאים לימין משה ביום, בלילה חוזרים לתוך החומות. פחדו, יהודים פחדו. כשהגיעו הראשונים, זו הייתה העלייה הראשונה ב-1882, עלייה אלה בתמר, עלייה תימנית ועליית הבילויים. כן, אבל אחר כך ב-1903 הגיעו היהודים מרוסיה. בן גוריון, שמעתם עליו, בן צבי, שמעתם עליו, היה הנשיא השני, ועוד כמה גיבורים. הם היו הראשונים שדרשו עבודה עברית, שומר עברי. עד אז היהודים, למשל, מושבות הראשונות, אני בכוונה רוצה לתת לכם את ההקדמה הזו, כדי שתבינו באיפה אנחנו נמצאים, כן? אז המושבות הראשונות, אתם יודעים מה היו המושבות הראשונות? נס ציונה, ראשון לציון, זיכרון יעקב, כפר בתיה. העבודה הייתה יהודית או ערבית? ערבית. השמירה הייתה של מי? ערבית. הם שברו, הם גנבו והם עבדו. הם עבדו בשביל עצמם. עד שהגיעו היהודים ב-1903 אחרי... היה פרעות קישינב, והייתה המהפכה הראשונה הסוציאליסטית שנכשלה לפני המהפכה של 1917. ב-1905 התחילו יהודים להבין שהעתיד הוא לא ברוסיה, אבל היהודים בהתחלה רצו לעשות את המהפכה ברוסיה. כשראו שזה לא הולך, ושנכנסים 40 חוליגנים לתוך עיר גדולה כמו קישינב, ושוחטים 400 יהודים, אונסים נשים, ו-40,000 יהודים, אף אחד לא קם. אתם שמעתם את גיא ההריגה, קראתם של ביאליק. זה גרם ליהודים להחליט לבוא לארץ ישראל. וכשבאו לארץ ישראל הם רצו משק, והם רצו לעבוד, והקימו את השומר, ופה התחיל תהליך של ישראליזציה, של לאומיזציה, של יהודיזציה, של תקראו לזה מקביזציה, של משהו שהעם היהודי מתחיל לאט לאט לחזור לעצמו. לכן יהוד מוישה סולומון הוא גיבור, כי הוא רחב על סוסה בפתח תקווה. מי רחב על סוסים בפתח תקווה? כולם פחדו. ומי שהלך לגור פה במאה שערים היה גיבור. אל תראו את המאה שערים נקים ככה. מי שהיה מוכן לצאת מהעיר היה גיבור. נחלת שיבה, יישוב הראשון. זאת אומרת, כל התהליך הזה שיהודי מחזיק נשק, אחרי ש-2000 שנה לא החזקנו נשק, היה תהליך ממש... ואגב, עד היום אנחנו מוצאים, אנחנו רואים שהרבה מהחולשות של המנהיגים שלנו, ואני לא אמנה את השמות שלהם, כי אתם מכירים את המנהיגים, אז הם מכירים גם את החולשות, שלמרות שהם היו בסיירת מטכ"ל, והיו פה והיו שם, עדיין נשאר בהם הגן הפחדני של איך להתמודד מול הגויים, מה לעשות מול הגויים, אין לנו כוח מול הגויים, וגם הרצון לגור בתוך איזה גטו קטן, כי גרנו בגטו בפראג, גרנו בגטו בלודג', גרנו בגטו בוורשה, אז עכשיו גרים בגטו שבין 7 קילומטר, בין הקו הירוק לבין הים, וזה מספיק, בין גדרה לחדרה, 80% מתושבי מדינת ישראל מתכנסים, אחד דוחף את השני, לגור שם אחד ליד השני, העיקר שלא נצא חס וחלילה מגבולות הגטו. עדיין אנחנו יהודים של גטו במובנים מסוימים, כי אנחנו עדיין מפחדים, אפילו בדברים ש... אתם מכירים את גוש קטיף, רק אתמול גירשנו משם את היהודים, ואיך הערבים מתייחסים לזה. כן, אז עדיין אנחנו נמצאים בתקופה אחרי 70 שנה. שעדיין יש לנו את ה... אנחנו עדיין שקועים עמוק מאוד בתחושת הפחד הגלותית, וקשה לעקור אותה, כי היינו 2000 שנה בגלות. איפה שלא היינו, היינו בגלות. לא נשאר גוף, נשאר רק רוח. וככה איכשהו הצלחנו לשרוד בכל הגלויות שלנו. כי היינו תלויים בפריצים, והיינו תלויים בפחיים, והיינו תלויים בערבי שמשל, והכל הלך ובקשיש, וככה... והכל הלך, והנה ראיתם שמיד אחרי שהוקמה המדינה, אז במצרים,
בירדן, בעיראק, עיראק 250 אלף יהודים, מרוקו 500 אלף יהודים ברחו, כי הגויים מיד, הערבים מיד קישרו את, את הקשר בין היהודי שגר בארץ ישראל ליהודי שגר במרוקו, או ליהודי שגר בדמשק. לכן אין יהודים בדמשק, למרות שהם היו עשירי דמשק, היום הם עשירי, היום היהודים מדמשק הם עשירי ניו יורק, החלבים, כן? אז אני מקווה שיגיעו לארץ בלי שיחפו עליהם. והיהודים בעיראק היו עשירי עיראק, היום הם בארץ ישראל, מחזיקים לנו פה את כל הכלכלה, והעיראקים בלי עין הרע, חכמים. אחר כך היה לנו חבר'ה, יש לנו חבר'ה שהגיעו ממרוקו, ברוך השם גם מחזיקים את המדינה, דוד לוי וכל השאר, ואנחנו מדינה, ברוך השם, שלאט לאט הבנו שאין לנו מה לעשות בגלות, אבל ההתרגלות להחזיק את הנשק, כן, ולהילחם, זה היה דבר, דבר נדיר, ולאט לאט העם היהודי, וזה הרבה בזכותכם, ופה הציבור הדתי-לאומי מקבל משמעות. לכן אני מספר, שאני, שרובן, השם יקום דמו, ואלי, השם יקום דמו, ואנוכי הקטן, באנו לסיירת שקד, אז מפקד הסיירת היה בזמני בשם אחד בשם דני וולף, דני רב, כבר נפטר, הוא צנח במיטלנס, היה לו גם כנפיים אדומות, וכשבאנו לסיירת שקד הייתה הכי טובה. אני, יש לי ילדים במטכ"ל, בשלדה, כולם קצינים וזה, אבל הם יודעים שהיחידה שלי הייתה, הם לא הגיעו לרמה שלנו, כן? לנו היה מפקד בשם ירקוני, היה בדואי, חבל לכם על הזמן, לא היה לו יד, לא היה לו רגל, הוא היה החייל הכי טוב בצה"ל. אחר כך היה פואד, גם שמעתם עליו, כן? אז היה עכשיו שרת עליו אתמול שלשום, אני יודע מה. אבל פואד גם היה חתיכת גיבור, כן? אז אבל אנחנו היינו יחידה מאוד מיוחדת של בדואים וישראלים, ועשינו דברים מאוד יפים. כשאני באתי ליחידה, אז ראה אותי דני וולף, אז הוא אומר לי, תשמע בחורצ'יק, אצלנו, אנחנו במדבר, אוכלים נחשים, אוכלים עקרבים, אוכלים שפנים, ראה אתה תסתדר עם הדבר הזה. היה לי לימים, היה לי מפקד, הייתי דתי יחידי בצוות, והיה לי מפקד שקראו לו מישמיש. למה קראנו לו מישמיש? זה מעניין אותך נמצא? זה כן? אני ידעתי. אבל אני רוצה שתישארו ללמוד בישיבות, אל תלכו לי לצבא, זה לא, אחרת הרב פנדל לא ידבר איתי יותר. פנדל או פנדל? פנדל, פנדל, כן. אז שלא יחרים, יגיד קצל, לא לדבר עם קצל יותר, כן? כן, כי תדעו לכם שהכל מתחיל מתורה ונגמר בתורה, ואפשר למתות זמן גם לצבא, זה גם זה. כל פנים, אז היה לי מפקד, קראו לו מישמיש. למה קראנו לו מישמיש? הוא היה גר בקיבוץ משמר, אני גבוה, היה ענק. וואו, אז נראה לי ענק, שני מטר בריון, ענק, חבל לכם. הוא נהרג אחר כך בפעולה בצפי ובחדירה, והוא היה מפקד, היינו זרוקים במדבר עכשיו באזור ערד, והוא היה רץ עם ארגז מישמיש כל יום מהמשק למשמר הנגב, מביא לנו מישמיש, אם קראנו לו מישמיש, הוא היה רץ 9 קילומטרים עם ארגז מישמיש על הגב. אני יודע שזה קטן עליכם, כן? אתם מכירים את צומת משמר הנגב, כן? אתם, זה קרוב אליכם, שומע. היחידה שלנו ישבה במשמר הנגב, אבל היינו גם הרבה בערד. ועד יום אחד שהיינו בערד, אחרי 3 חודשים, הוא פתאום אומר, הייתי דתי יחידי, כן? היה לי תמיד את הכלים שלי, כי אפשר היה לאכול שם, אתם תרים לך את זה, כבר הייתי צריך לגרד אוכל. דתי יחידי בן צוות של כולם קיבוצניקים, גם לא עירונים, כולם קיבוצניקים. קיבוצניק מביא קיבוצניק, כמו בבית המשפט העליון, תל אביבי מביא תל אביבי. אז כן, אחד מכניס את השני, כמו טייסים, טייס מכניס טייס, כל הטייסים יש בנים טייסים. לא יודע איך הבנים מוכשרים כמו אבות, אבל ככה, אצל היהודים זה תמיד הלך ככה. האבא עורך דין, הבן עורך דין, זה ככה, הולך תמיד. כל פנים, יום אחד הוא ככה בשבת, ערב שבת, פתאום הוא אומר, אחרי 3 חודשים, אז הוא אומר, קץ, הוא אומר, כולם נשים כובעים על הראש, קץ, תעשה קידוש. החבר'ה כמעט נפלו, מה קידוש, הם לא יודעים מה זה קידוש. והוא אמר לי, תעשה קידוש. עשיתי קידוש, ו... היה כבר, ראובן היה ביחידה, יצא ספר מאוד יפה, אבל ראובן אגב, היה את המהפכה שהוא עשה, אתם מכירים, אני לא יודע, אנחנו 8 מ"פים חזרו בתשובה ביחידה. אבי רונסקי, אתם מכירים את הרב אבי רונסקי, כן, הוא בא לבקר אותי אחרי המלחמה, מלחמת יום הכיפורים, היינו בתפקידים דומים. אתם מכירים את הרב הראשי לצה"ל, שמעתם עליו על הרב אבי רונסקי? הוא היום חולה מאוד. צריך להתפלל לשלומו, כל פנים, אז הוא בא לבקר אותי עם שיער עד לפה, חברה שלו רונית, שהיום היא הרבנית רונית, יושבת על האופנוע, הייתה פקידה פלוגתית שלו, אמר לי, קצת, למה אתה עושה פה? אמרתי לו, לומד מרכז הרב, אחרי מלחמת יום הכיפורים, אני למדתי במרכז הרב. אז הוא אומר, מה אתה, הוא היה בא אליי כל ערב שבת, תמיד אחרי כניסת השבת עם האופנוע, הייתי שומע,
כך היה מגיע, לומדים הערה, לומדים זה, אחר כך נהיה הרב ראשי. ישעיהו דורון, אתם הולכים היום לרב צביטה, או יש פה פה בעיר העתיקה, ישעיהו דורון, היה חבר הכי טוב של רמון, אחד הלך לקורס טייס, אחד בא אלינו, הוא גם בא, הוא היה מ"פ ביחידה, היה חייל שלי, שנה ושמונה חודשים, אנחנו ממש גידלנו אותו, אחרי הפציעה שלי הוא בא לבקר, מה קצת למה אתה עושה פה? אז אמרתי, אני לומד, אז אמרתי, תשמע, אני אסדר לך חצי שעה עם הרב מוטי שטרנברג ועם אחי רב חיים קאט וזה, היום הוא ראש כל פה בזה, בזה. וככה שמונה חבר'ה, ישעיהו דורון, אריה כהן, חנן סורק, שמונה מ"פים, בלי עין הרע אחרי מלחמת יום הכיפורים, ולא נהיו חניוקים, לא הלכו להיות שם עם זקן ופאות ובמאה שערים, כן? כי הם לא היו אף פעם בקצה, מי שבקצה הולך בקצה, אבל מי שאדם נורמלי, אז הוא חוזר קצת להיות עוד יותר נורמלי. אז הם ככה חזרו, ושמונה מ"פים חזרו בתשובה, והמפקד שלי פצי אחרי שאני נפצעתי במלחמה, כיוון שהוא לא האמין שאני אחיה, כי כשאנחנו חטפנו את הבזוקה בכלי, אז אני נחתכתי לשתיים, נהרגו עוד שניים, אז, ותמיד היה לי ויכוחים איתו בצבא, היה מקיבוץ חולדה. אמרתכם, כולם היו קיבוצניקים, תמיד היו מתווכחים. אז הוא כבר היה מפקד היחידה, אני הייתי שם לכם פה ביחידה, אז הוא אומר לי, כששכבתי על החול והיה בטוח שאני מת, אז הוא אומר לי, אריק, בניגוד להוראות חיל האוויר, הוריד הליקופטר, אז הוא אומר, אריק מוריד הליקופטר, תוך חמש דקות מגיע כצל'ה, בעזרת השם אתה הולך להינצל. אז אני שכבתי על החול, תקראו את זה בכתובים, כשהוא מדבר, הוא מספר את זה בכל מקום, אז אני אמרתי לו, אם אתה אמרת בעזרת השם, כשאני כבר מת, אני אומר לו, היה שווה להיפצע. אז הוא מאז, הוא אמר לי שהוא עושה קידוש כל יום, אומר שמע ישראל ומניח תפילין. אז הוא גם כן ככה חצי השתגע. אז אנחנו רואים שהוא לא האמין שנחיה, ופתאום אתה פתאום חוזר לחיים, הוא בא לבית חולים, ופתאום איכשהו ניצלנו מהמוות. המהלך הזה של חבר'ה יחידים שעשו פריצת דרך לתחום הצבאי, היה חידוש עצום בצה"ל, שפתאום, אני רק רוצה לספר לכם שאני סיימתי קורס קצינים ב-71, תשל"א, לפני 40 ו... כמה? 40 ו... כן, 71, 46 שנים, 47 שנים. היה מוטה גור, חופי ורפול היו, העניקו את הדרגות. אני סיימתי חניך להצטיין. עמדתי עם כובע, הוא לא ידע שאני דתי, קראו לחמישה חבר'ה קדימה לבמה, הוא רואה את הכנפיים, הוא רואה את הכנפי סייד, מה הוא שואל אותי? מאיזה משק אתה? מאיזה משק אתה? הוא לא שואל אותי מאיפה אני, שואל אותי מאיזה קיבוץ אתה? אמרתי לו, מבני ברק המפקד. מסתכל עליו, מבני ברק, מסתכל ימין על החופי, שואל אותו, מה זה בני ברק? שואל את זה רפול, מאיפה בני ברק? איפה זה? הם לא יודעים מה זה בני ברק בכלל. שיש עיר שקוראים לה בני ברק. אתה מבין? זה בחשבון, כולם קיבוצניקים היו, כולם השתלטו לנו על המדינה. עד היום אגב, חלק מהם. אבל התהליך הזה, שפתאום חבר דתיים מגיעים לצבא, ולימים, אני פעם אחת טסתי עם אהוד ברק, אתם שמעתם את השם אהוד ברק, שר ביטחון, ראש ממשלה, רוצה להיות עוד פעם ראש ממשלה, אין לו סיכוי להיות ראש ממשלה, אבל אתם יודעים, רצון זה צינור, אם אין לך רצון לא תהיה שום דבר, אז זה הצינור, זה בהיפוך אותיות צינור. הוא אומר לי, שמע קצת, אתה יודע מה, באתי לסיירת גולני, ישיבה, מתוך 21 בחורים, 18 דתיים, וכל המפקדים דתיים, מה הפכתם לנו את הצבא, כל הצבא הדתי? לפני כמה חודשים יש לנו את העיתון בשבע, אתם קוראים את העיתון בשבע, ערוץ 7 לפעמים, אין לכם ברירה. כן, זה העיתון היחידי שאפשר לקרוא. על כל פנים, הרמטכ"ל אייזנקוט, שהוא צעיר ממני ב-10 שנים, או 12 שנה, רק בין 52, 53, עד 120, אז הוא ביקש פגישה עם ראשי ערוץ 7, ראשי בשבע, כי הוא רוצה לדבר איתו, אתם רוצים לשמוע? זה מעניין אתכם. אז הוא אומר לי, שמע, קצר, אני אספר לך, אני רוצה לספר, לא ידעתי ש... יש לי בן שהוא במטכ"ל, שהוא אחד השפיצים שם, בתפקיד בכיר מאוד בסרן. הוא אומר, שמע, קצת, אני יודע שגם אתה היית בצבא וזה, אבל אתה לא מגיע לקרסוליים של הבן שלך. רק שתבינו איך אנחנו התקדמנו במושגים. אז יש מין תחושה לפעמים שלנו שעוצרים את כל מפקדי, ואני אומר שצריכה להיות גאוות יחידה, וצריך לדעת שיש לנו גם חילונים וגם חרדים, אבל הציבור שלנו הוא אבן הראשה, הוא עמוד השדרה של מדינת ישראל. למה? כי הציבור שלנו הוא בריא, הוא ציבור בריא, הוא ציבור שמצד אחד
צלותי ובאותי, בחרבי ובקשתי, אנחנו הדינו העצני, הדינו העצני שישב ולומד, היה יושב ולומד תורה, דוד המלך, ככה קוראים לדוד המלך, היה מעדן עצמו כתולד, שהיה יוצא למלחמה, היה מקשה עצמו כעץ, אז למה לא אהבו את דוד המלך? איך אומרים שלא אהבו את דוד המלך? כי אבי ואמי עזבוני, אה? אצלכם, אתם באים הביתה, אבא ואמא שמחים? שמחים או לא שמחים? והאחים? מוזר הייתי לאחי ונוחי לבני אמי, וואלה, דוד המלך, אדמוני, יפה עיניים, הוא רואה בשושנים, לא ידוע יפה כמו דוד המלך, אבא ואמא, אבא ואמא, כי אבי ואמי עזבוני, אתם חשבתם על זה פעם ככה? זה זעזע אתכם פעם? המושג הזה שאבא ואמא לא מתייחסים לילד? מוזר הייתי לאחי ונוחי לבני, וזה המלך המשיח שלנו. אתם יודעים למה אי אפשר היה להקל אותו? מאותו מסיבות שגם קשה להקל את הציבור שלנו בציבור שלנו. כי בדרך כלל אדם שישב לו מתורה, אז הוא חיבה בבני ברק, הוא נראה נבר דיקר, תתן לו מכה, הוא נופל. אתה יודע, כל היום כזה לבן כזה, כזה. אחר כך אתה בא לצבא, אתה רואה חבר חילוניים, אז הם כל היום, מאמי, ואחר כך הולכים שם כמו הבן של נתניהו, חוגגים, כן, זה גם כן. הם רואים אתכם עם הזקן, עם הכיפה הגדולה, גם לא מבינים. אבל אנחנו, הציבור שלנו, מצד אחד הדינו, תראו, אומרים שבישיבת סדרות, כל הנגב הוא אך, אני הייתי שם, כשהייתי חבר כנסת, פעם אחת באתי, חבל על הזמן, חטפתי מכה מהאור שלכם, מהאור של הלימוד שלכם, חבל על הזמן, כל סדרות השתנתה, כל הדרום השתנה בעקבות המוסדות תורה שלנו, כי כשנכנסים לבית המדרש שלכם, יש ריח של תורה, ריח של הדינו, ריח של דוד המלך, אחר כך הולכים לצבא, פוגשים את החיילים שלנו, אין לוחמים כמו הלוחמים שלנו, אין לוחמים כל כך בריאים מבחינת ההבנה שלהם, מה הם עושים בצבא? והסתירה הזו שבין הדינו לבין העצני, רוב הציבור לא מעכל. לכן אבי ואמי עזבוני. אני רק נותן לכם הסברים, למה לפעמים כל כך לא אוהבים אותנו. מוזר הייתי לאחי ונוחי לבני אמי, רבו עליי שונאי. דוד המלך בוכה על המשפחה שלו. אתם מכירים את הסיפורים שלו, איך הוא היה שנוי על המשפחה, מיכל, אשתו, חבל על הזמן. אז למה? כי קשה היה להקל את דוד המלך המפזז ומקרקר לפני ארון, לפני ספר תורה, לפני ארון קודש, מבטל את כל האישיות שלו, נעים זמירות ישראל, וכשהוא יוצא להילחם הוא מודד את, מודד את הגויים וחבלים. חבל על הזמן, לא היה כדאי לאף אחד להילחם מול דוד המלך, הוא היה אכזר. הוא היה אכזר והיה לוחם, לא היה גיבור, לא היה לוחם כמו דוד המלך. המתיות הדודית הזו שאנחנו מגדלים היום בארץ ישראל, היא בסדרות, היא במוסדות שלנו, היא בבית אל, היא בקדומים, היא באלי, היא בכל המקומות. והכמות המאתרת את האיכות ברוב המדרת מלך, שאלפי ועשרות אלפי תלמידים כאלה, גם מגיעים אחר כך לתעשייה, מתחתנים, מקימים משפחות, המפגש עם הבחורים האלה, הרבה אנשים מוקים בסנדרים. קשה להם עם העוצמה הגדולה הזו, אז כשקשה עם העוצמה, אז יש לפעמים דחייה, יש לפעמים רוגז. אתה שואל, מה אתם כועסים עלינו? אנחנו בסך הכל בחורים טובים, אנחנו מתגייסים, אנחנו עושים את הכל, אבל קשה, קשה להקל את, כמו שהיה קשה להקל את דוד המלך. אז אני אומר, המציאות הזו שהולכת ומתקדמת, שהיום, זה אגב, זה לא רק בצבא, זה במציאות של התורה. גם בישיבות בבני ברק יודעים היום שתלמידי החכמים של הישיבות שלנו, הדיינים שלנו ותלמידי החכמים שלנו לא נופלים מהם. יש להם רק עוד כמה מדרגות שהם יותר שלמים, יותר בריאים, יודעים שאנחנו חיים בדור של גאולה, לא חיים בגלות, לא חיים לא בפונביץ' שהייתה באירופה ולא בלודג' ולא בקוילל ספינקה ולא בספינקה בלז ולא אנחנו גם לא ליטאים, הליטאים לא אהבו אותנו אגב, הם שחטו את כל היהודים, אנחנו לא ליטאים ולא אירופאים, אנחנו בארץ ישראל, וקשה, וגם בתחום התורה היום, תלמידי החכמים שלנו הם ראשונים במעלה. אז אם מדברים על השילוב הזה של בחור שכמוכם שנמצא בשנה ב', אתם שנה ב', שנה ג', ב' וג', אתם היום לקראת גיוס שנה וחצי, אתם מצד שני ממשיכים בלימודים שלכם, אמורים לחזור, ואתם נפגשים עם שנה וחצי של, אז אם יקנו בכם, אל תתרגשו מהקנאות, תקפידו על כל מצווה ומצווה, תקדשו שם שמיים בחיים ולא חס וחלילה בדברים אחרים, תהיו החיילים הכי טובים, ולא לא צריך לעשות רעש מהשמירת מצוות. רואים על הבחור שהוא עקרוני, אז המפקדים מכבדים אותו, מה עוד שרוב המפקדים היום הם חבר'ה שגם כן
אומרים שהצבא או שהיו כל הקצינים או שהיו דתיים או שהם דתיים או שהיו דתיים. גם זה תופעה שאנחנו מספקים גם את כל הדתל"שים אנחנו מספקים. אז ברוך השם, גם זה דבר שאי אפשר לבטל אותו, כי אנחנו מכירים בסביבה שלנו. אבל כולם אמורים לחזור. אני אספר לכם איזה סיפור קטן. אתם לשמוע? אני אספר לכם. לפני כמה שנים אני הזמנתי, מי פה המנהל פה? איפה ידידיה? יש עוד 5 דקות. חם לכם פה קצת, אה? הפעילו פה את החימום, אה? תפתח קצת את החלון, שיהיה נעים, מה אנחנו פה? אבירה דארץ ישראל מחכים, באווירה דירושלים, כיף להתרטב בירושלים. כל פנים, יש לי חבר שהיה איתי בסיירת, שהיה מקיבוץ גן שמואל. אתם ודאי שמעתם את שמו, כי הוא כותב במעריב, קוראים לו רן אדליסט. שמעתם את השם רן אדליסט? הוא שמאלני, חבל על הזמן, בקצה של הקצה של האמא של הקצה, שמה. אבל הוא חבר, דמים בדמים נגעו, הסתערנו ביחד, היינו פצועים, הרוגים, עשינו כל מיני מבצעים, הרבה מבצעים ביחד, בימים ההם, בזמן הזה. ואז הוא כתב ספר, הוא קרא לספר איפה טעינו. איפה טעינו? הוא עשה השקה של הספר בתל אביב, וביקש ממני, אומר לי, תשמע, יבוא יוסי שריד, שמעתם על יוסי שריד, כן? היה פעם. ופרופסור אהרונסון, וזה, אני רוצה שגם מישהו מהצד שלכם, קצולה, תעשה לי טובה, תבוא, תשב בפאנל. אמרתי לו, לכבודך, לוחם, גיבור, יש, קצולה, אמרתי לו, לוחם, גיבור, הרג מחבלים, הרג גול, עשית עבודה טובה, לכבודך אני בא. ישבתי על הבמה, ואז הם מספרים, יוסי שריד מתחיל, אומר לו, מה איפה טעינו? היית צריך לקרוא לספר, איפה לא טעינו? ככה היה, עשו את זה, איפה לא, הכל עשינו שטויות, תראו איך הדתיים והחרדים השתלטו לנו למדינה. זה המדינה שרצינו, המדינה הסוציאליסטית, המדינה הקומוניסטית, זה החזון של כל אבות האומה. אחר כך פרופסור אהרונסון, שאגב משפחה של משפחת אהרונסון, שמשפחה של חבדניקים, והוא התפקר, והוא ככה היסטוריון גדול, משה אהרונסון מספר כמה המצב הוא קשה ונורא, ואז מגיע התור שלי לספר. אז אני אומר להם, תראו, ודיברו בעיקר נגד החרדים. הקהל שישב היה קהל שמנה וסלטה, סליחה על זה, כולם, כמובן, כמו בית המשפט העליון, כולם אשכנזים מגיל 60 וצפונה, יושבים שם בקהל, ו-99.9, אני חושב שגם האחוז האחרון, וכולם יושבים בקהל, ו-700,000 איש ככה באודיטוריום, יום שישי אחר הצהריים, חבר'ה בני 70 עם מכנסיים קצרות, פחות או יותר כמו הרבנים שלנו, והולכים ככה זה, וזה, ככה. כמו שנראים חבר'ה על הכיף כיפק בשנות ה-70, ה-80, ה-90 בתל אביב של היום. כל פנים הם יושבים בקהל, כולם... ואז על מי דיברו בעיקר? על החרדים. החרדים השתלטו לנו על המדינה, החרדים מנהלים, החרדים זה. נגד הציבור הדתי-לאומי עליהם קשה לדבר, כי אנחנו הולכים לצבא, אנחנו כבר נראים כמוהם, אנחנו גם משרתים, אנחנו עוסקים בתעשייה, לומדים באוניברסיטה, היה להם קשה, אבל תאמינו לי, אני אמרתי להם את זה, אתם מדברים על החרדים, אבל אתם שונאים אותנו יותר דווקא בגלל שאנחנו תופסים את כל העמדות שלכם, אבל זה לא. אבל אמרתי, תראו, אני רוצה לדבר אתכם על החרדים. החרדים, חרדים, ציבור שהולך וגדל, ברוך השם, כשאני הייתי אצל סאטמר פעם אחרונה בחוץ לארץ, יש לי חברים, אני אפילו למדתי לדבר יידיש, חברים הכי טובים שלי באמריקה זה סאטמר חסידים, אמרתי להם, תפקיד שלכם בדור הזה זה להביא ילדים, אנחנו נעשה אותם אחר כך נורמלי. אבל אתם 18, 20, 19 ילדים למשפחה, זה רק אתם יודעים לעשות, ובסייעת הדשמיה, 3 שותפים באדם, אני מבטיח להם, אל תפסיקו, אנחנו נעשה אותם נורמלי. הכל פנים, אני יושב שם בזהו, והם דברים נגיד אחד, אמרתי, טוב, אני רוצה לספר לכם על החרדים, אנחנו יש לנו, אמרתי, עיתון, ערוץ 7, אנחנו עוסקים עם הקהל החרדי. היום אין לך מפעל או גוף שמייצר, או שמוכר מזון, או שמוכר כל דבר, שאין לו מחלקה שמטפלת בחרדים. אמרתי להם, למה? אמרתי, כי לחרדים יש הרבה ילדים. אמרתי, כמו לכם, גם לכם אמרתי, הקהל שישב שם, כל אחד עם 5, 10, 15 ילדים, צחקו, כן. אמרתי להם, אתם הולכים לקנות גבינה, אז אמרתי, זה כמו מספרים על אשתו של רבין, שהיא קנתה גבינה, היא באה אחרי שבועיים, ראתה שהחלב החמיץ, אז היא הלכה וביקשה חלב אחר במקום, כי מי שותה חלב, אין ילדים, אז מי שותה את החלב, לא אוכלים גבינות, נעליים, אמרתי, אתם קונים פעם בכמה שנים, פה אמרתי, אמא חרדית, יש לה 10 קינדלך, היא צריכה לראש השנה נעליים חדשות, ככה נהגו, פסח נעליים חדשות, אחר כך יום הולדת, יש לכל ילד
לכבוד היום הולדת. אז אמרתי, כל אלה שמייצרים נעליים חוגגים עליהם, אלה שמייצרים בגדים, אלה שמייצרים, אתם יודעים שבחור חרדי שמתחר, אמרתי, אם אין דירה אצל החרדים, זה לא כמו אצלנו, אנחנו גרים בקרבנים, באוהלים, אנחנו הולכים אחר הסיירת, אנחנו נגור כמו הבדואים, אבל הם, אם אין דירה, אין חתונה, אתם יודעתם את זה? אין דירה, אין חתונה, אבל הם מתחתנים, אז יש דירה. לכן המחירים אף פעם לא יורדים בארץ, כי הם כל הזמן קונים, הם לא מפסיקים. תופעה שאגב הסבים מוכרים את הדירות כדי לעזר לילדים לקנות, גם תופעה יחידנית רק בארץ ישראל. אז אמרתי, קונים דירות, אז כל התא, אז הם נוסעים לאמריקה, עוברים מבית לבית, מגייסים 40-50 אלף דולר, באים לפה, אתם חיים מזה, כל המערכת חיה. אבל אמרתי, על זה לא תמחאו כפיים, באמת לא מחאו כפיים. אמרתי, אל תמחאו כפיים, לא על הגבינה, לא על השוקולד, לא על הייצור, לא על הוואפלות, לא על ה... זה, אל תמחאו כפיים, לא מחאו, הם היו כאלה רציניים, הסתכלו עליי ככה. אבל אמרתי, עכשיו אני הולך להגיד לכם דבר, שאני אומר לכם שאני, כולכם מוחאים כפיים. אז הסתכלו עליי, אמרו לי, נו, מה הקטע הולך להגיד לנו עכשיו? זה מה זה נקרא, תראו. אמרתי, תראו, יש פה שני עצים, יש את העץ שאתם מייצגים, יש פה תפוח פה, תפוח, עץ תפוחים. באתי אצל החרדים, הם אומרים שהעץ שלהם מלא מלא תפוחים, מלא מלא תפוחים. אבל יש גם, כמו שכל עץ, בנוף של העץ, יש גם תפוחים ריקובים, יש גם תפוחים ש... אמרתי, הם אומרים אצלם בגלל שיש להם 20, 15, 17, 18 ילדים, שאין בית, שאין בו מת. אחד נהיה חילוני, שניים נהיים חילונים. אז אמרתי, היחידים עוד שמייצרים חילונים במדינה זה החרדים. אז אמרתי, הם עוד היחידים שמייצרים חילונים. אמרתי, אם אין חרדים, אין חילונים. אתם לא מייצרים, אתם אין לכם. אמרתי, כשמישהו מייצר, אז הוא מייצר הכל. אז הוא מייצר גם חילונים. אבל אתם, מה אתם מייצרים? כמה ילדים שאלתי אחד? כמה נכדים יש לך? אתה נראה לי בין 80-90. עוד אין נכדים? השני יש לך, כמה ילדים יש לך? אחד. אז אמרתי, אז ככה? אמרתי, זה עץ. עץ שאין בו תפוחים. הוא עץ מת. העץ החי, אמרתי, יש הרבה, אבל אמרתי, הם עובדים בצורה טובה, אבל אמרתי, אפשר לשמור, אמרתי, אבל מה ההבדל בין החרדים לציבור הדתי-לאומי? בציבור הדתי-לאומי, אם מישהו נהיה חילוני, ואנחנו מכירים את זה כל אחד במשפחה שלו, בני דודים, אחים, דודים, אנחנו יודעים שיש דבר כזה. אנחנו מחבקים אותו, הוא יבוא לבית אל מחר, אני גר בבית אל, יחבקו אותו וינשקו אותו, וכשהוא יתחתן עם כזו אהבה שהוא קיבל מכל המשפחה שלו, אז הוא גם ישלח את הילדים שלו לבית ספר דתי, נכון? הוא יגיד, מה? מה אכפה לי, למרות שאני דתל"ש, למרות שאני כזה, אני... אבל אמרתי אצל החרדים זה בושה, כי אם יש מישהו שנהיה חילוני, זה הורס את כל שרשרת האיחוס, אפשר להתחתן, אפשר לעשות שידוכים. מה עם האח שלי בא, יש לו החילוני, אל תבוא הביתה, לא רואים אותו, לא שומעים אותו, הוא לא מגיע הביתה. אז אמרתי, לאיפה הוא הולך? אמרתי, לאיפה הולכים כל אלה שנהיים חילוניים אצל החרדים? תל אביב, אמרתי, פח הזבל של מדינת ישראל, אמרתי, כולם מגיעים אליכם, פה, אצלכם יושבים. הם אלה שנותנים לכם חיים. כי אתם לא מי... בחו כפיים היו מבסוטים לאן. אז אמרתי לי, אז אמרתי, אם יש מישהו ש... ואז אני שאלתי את הסקנים האשכנזים האלה, סליחה על הביטויים, כי גם אני אשכנזי, אבל כבר שבע דורות בארץ, אם הייתי בבירות הייתי נחשב ספרדי. הכל פנים, אני שואל אותם, תגידו לי, אתם כאלה שיושבים בקהל, שיגיד לי פה אחד שיעקב ויגיד לי שהבובה והזיידה שלו, הסבא והסבתא שלו, לא היו עם כובע או עם כיסוי ראש. אחד שיקום פה, אף אחד לא קם. אמרתי, גם אתם באים ממשפחות של חרדים. אז אמרתי לומר לכם שרק יהודי ששומר מצוות ככה או ככה הוא מסוגל לייצר את המשך. מי שמתבולל, מי שלא שומר תורה או מצוות, הוא כבר נעלם באירופה, הוא נעלם באמריקה, אין לו המשך, אין לו קיום. רק מי שעדיין יש לו קשר לתורה ולמצוות, הוא יכול לייצר חלוצים חדשים, הוא יכול לייצר קצינים חיילים, הוא יכול לייצר אייזנקוט, הרמטכ"ל שלו, והאימא שלו היא שומרת מצוות. האימא של אייזנקוט שומרת מצוות, והאימא של כץ הקודם, לא גץ, איך קראו לו, בני גנץ מכפר אחים, בני גנץ מכפר אחים, מאשכנזי, בולגרים, עם הבולגרים יש בעיה, אבל האחרים הם נורמליים, אז אחר כך, כל החבר'ה הם באים מבתים של שומרי מצוות, לכן אני רוצה לומר לכם, ובזה אני אשיים, כי אתם כבר, עוד מעט אתם יכולים לשמוע רבנים רציניים. קודם כל אני אברך אתכם ברכת כהן בעל מום, שתעשו חי. תהיו מהירים איפה שתגיעו, שהישיבה תהיה גאה, המדינה תהיה גאה, ההורים יהיו גאים. אל תיבהלו אם ראיתם מישהו שקצת קשה לו מבחינה דתית. אל תיבהלו אם גם מישהו הוריד את הכיפה יום אחד. חבקו אותו, תאהבו אותו. אנחנו באים מאוחר. לעולם ועוזבים מוקדם, גם אם אנחנו רואים בין 5 למקרא, בין 10 למשלה, אנחנו מגיעים בסוף בין 100 גילו עבר ובטל מן העולם, צריך את הזמן לנצל, צריך לראות את הדברים כמו שהמשנה אומרת, פרקי אבות, בעין טובה,
ולראות בלב טוב, ולהסתכל במבט חיובי על כל הדור. אנחנו חיים בדור של גאולה, שאנחנו מגשימים, ועם כל הצרות וכל הקשיים וכל היופי, קיבוץ גלויות, וגדול יום קיבוץ גלויות מיום שנבראו בו שמיים וארץ. גדול יום קיבוץ גלויות מיום שנבראו בו שמיים וארץ. תארו לכם, אם אפשר לקחת את כל העולם היום לראות סרט, איך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כולם היום עומדים בתור. אנחנו חיים בדור שחז"ל אומרים עליו, גדול יום קיבוץ גלויות, ותסתכלו פה מסביב, מאיזה גלויות אנחנו באים, ואיך שכולנו חוזרים לשפה שלנו, לתורה שלנו, לבריאות שלנו, לעומק שלנו ולגבורה שלנו, וגם אתם תזכו לקדש את עם ישראל.